עוד יד של מסעית המיליון שלנו. אז אחרי שהיינו גם בחיפה וגם בקריית טבעון במקומות שאתם, העוקבים המדהימים שלנו, נמצאים, היום הגענו לכאן, לבית ספר השחר בהוד השרון. אני רוצה להזמין לכאן את המנטליסט, את אומן החושים המבטיח, נבוא אבוטבול. אז אתם רוצים שאני אנסה לקרוא להם את המחשבות? בואו נשמע אתכם, כן? מומלץ. אני מפחדת, אני לא יודעת מה איתכם. אוקיי. נועה, בשבילך, מעטפה. שימי לב שאני לא נוגע במעטפה. רק אני נוגעת במעטפה. לסוף הקטע. אנחנו נכנסים למחשבון. אלין, תכתבי כאן 4 ספרות, מה שבא לך, 4 ספרות. את אחראית להכל, תחצי על כפול. תצעקי בכל רם הכי חזק שאת יכולה. 3 ספרות, 4, 9. 4, 9, 8, תרשמי 4, 9, 8. תכפילי, אלין, מעט שמה, שנמצאת מולי. כן, 2 ספרות, 5 ו... ושש, 5 ו-6, אלין. כפול? נכפיל, עוד פעם, נועה, 2 ספרות, אנחנו עושים חישוב עם כולכם, 2 ספרות, נועה. 2 ו-4. 2 ו-4. 2 ו-4. תחלקי ב2 ספרות. לחלק ב? 2 ספרות. תן אתה. תגידי, אני לא רוצה. 55. אוקיי, חלקי ספרה אחת אחרונה, ופה אנחנו מסיימים את החישוב. מי נותן לי ספרה אחרונה? מה אמרת? 9. תעשי שווה. שווה. תקריא לנו את התוצאה. 6,734. 6,734. נועה, אני הבאתי לך מעטפה. אני לא רוצה לתת לך את זה. עוד לפני שהכל התחיל, תראי למצלמה את התוצאה. 6,734. 6,734, זה מה שיצא לנו בחישוב עם כולכם. אני מפחדת לפתוח את המעטפה הזאת. שימי לב, תשלפי את הפתק, תשלפי את הפתק. אני פותח אותו. מה יש לנו בפתק, חברים? אמרתם 6,734 עם החישובים של כולכם. וזה 6,730. אני בשוק. וארבע. וואו. כפיים לנבוא אבוטבול. הגעתם לכאן היום, וקבלו במחיאות כפיים סוערות את נטע. וואו. אבל לפני שאנחנו נזמין אותה, אני מבקשת להביא לנו בבקשה את חולצות תנועת הנוער העובד והלומד. אנחנו צריכות להיות, בדיוק. כל הכבוד, לייצג. הנוער העובד, עובד ועובד. עכשיו כשאנחנו כבר מדוגמות במדעי הנוער העובד והלומד, נטע, אנחנו מוכנות לפעולה שלך. איפה נטע שלנו? בואו נקבל אותה במחיאות כפיים. תראו את הסטייל. רגע, נטע, לפני שאנחנו מתחילות, אנחנו גם הכנו לך הפתעה קטנה, את מוכנה? תסתכלי על הגב. וגם מתנה בשבילך, הבאנו לך מתנה. נטע, איך זה קצת באמת עושה לך נוסטלגיה, הנוער העובד והלומד, עוד השרון? טירוף, זה כיף לחזור הביתה, זה כיף, כאילו פעם ראשונה גם הופעה אחרי 10 חודשים של יובש, לראות אנשים פה, אנשים אמיתיים שעומדים, כאילו זה הלב שלי מתחמם וכיף לחזור הביתה. סייפרס! אוקיי, אוקיי, רגע, האם זה אומר? מה היית אומרת לנטע בת ה-15 שהיום חוזרת ומופיעה ומגשימה את עצמה? לא להפסיק לעבוד קשה, לא להפסיק להאמין ולא להאמין לכל האנשים שמנסים להוריד אותך, זה פחדים שלהם ולא שלך. דמיינת אי פעם שתצליחי ככה? חלמתי, אבל לא באמת חשבתי שזה יתקשם. אז יש לך מסר להעביר פה לכל מי שגם חולם חלום? להמשיך לרוץ עם הפנים קדימה ולא להפסיק לחלום. נטע, תודה רבה, אנחנו מתים לראות אותך מופיעה. אני רוצה שתיתנו עכשיו הכי הכי חזק שלכם. אני רוצה את הידיים שלכם גבוה. Look at me, I'm a beautiful creature. I don't care about your modern dumb preacher. Welcome boys, too much noise I will teach ya. Pow, ba-da-bam, bam, pow. Mama said, nah, eh. I think you forgot how to play. My teddy bear's running away. The baby got some to say. Someone said, give me a love, and now I'm taking my tickets and roll. You're stupid just like you're smart. So. Wonder Woman, don't you ever forget. You're divine and he's about to regret. There's a bug of nothing, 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 bug of nothing. I'm not your dog. Not your dog. You're stupid. Thank you.
תודה רבה.